אנחנו למדנו שיש תורה שבכתב ותורה שבעל פה. תורה שבכתב זה 5 חומשי תורה, בראשית, שמות ויקרא, במדבר דברים. תורה שבעל פה זה מה שהשם נתן למשה בעל פה, בלי לכתוב את זה, הוא היה צריך לדעת את זה by heart בעל פה. וזה הסביר את המצוות שבתורה, גם את הפרטים, the detail של המצוות, וגם איך ללמוד דברים מהתורה. זה תורה שבעל פה. ובתקופות יותר מאוחרות, later in history, בתקופות יותר מאוחרות, בזמן הבית המקדש, represented by this red line till the year 70, 70 אחרי הספירה, היה בית המקדש. בזמן התנאים המשיך מזמן בית המקדש, אפילו בתקופת הזוגות, זה גם כן התנאים, עד שנת 200. רבי יהודה הנשיא כתב את המשנה בשנת 200, ועדיין היו ברייתות שלמדנו היום ואתמול ולפני שבוע, תנו רבנן, תנינה הם המילים בגמרא שאומרים לנו שיש שם ברייתא. ברייתא זה דברי תנאים, אבל זה לא במשנה, אבל זה עדיין דברי תנאים. Again, תנאים הם החכמים עד שנת 200, 200 ACE. האמוראים הם חכמי הגמרא, שהם היו מזמן 200 עד בערך זמן שנה 500. About 1500 years ago, הם האמוראים, חכמי הגמרא. אנחנו לומדים מסכת קידושין, וזה פרק הראשון, פרק האישה נקנית, זה שם הפרק, זה שם, מספר הפרק זה פרק ראשון, ואנחנו לומדים דף כ"ט עמוד א', ומתחילים במשנה. במשנה כתוב, כל מצוות הבן על האב, כל מצוות, whatever that means, we're going to see in the Gemara, אנשים חייבים ונשים פטורות. כששואלת הגמרא, מהי כל מצוות הבן על האב? מה פירוש כל מצוות הבן על האב? אילמה ולמדנו. אילמה זה תמיד שאנחנו מציעים, we suggest תשובה, אבל אנחנו יודעים מהמילה אילמה שהגמרא תדחה את זה. It's going to reject it. אילמה כל מצוות מחייב ברא למעבד לאבא. אם אומרים שזה כל המצוות שהבן, הברא, הבן חייב למעבד, means לעשות לאבא, המצוות כמו כיבוד אב ואם, כמו מורא אב ואם, זה המצווה שנשים פטורות? כתוב במשנה, whatever this means, כל מצוות הבן על האב, נשים פטורות. האם נשים פטורות מכיבוד אב ואם? Is that possible? והתניא, והרי למדנו בברייתא, שכתוב בתורה, איש אמו ואביו תיראו, שצריכים ליראה, שיהיה מורא, respect, או על ההורים, אל ההורים, כתוב איש, כתוב בברייתא, איש כתוב בפסוק. אין לי אלא איש. אם רק היה המילה איש אמו ואביו תירא, הייתי אומר שרק איש חייב. אבל אישה מניין, מאיפה אני יודע שאישה גם חייבת במורא אב ואם, כשאומר איש אמו ואביו תיראו, הוו הופך את זה ללשון רבים, הרי כאן 2, at least 2, אבל זה לשון רבים, אז גם הזכרים וגם הנקבות חייבים במורא אב ואם, to have fear or על ההורים, הרי כאן 2, אז הם גם כן חייבים. מכאן, מהברייתא הזאת, מוכיחים, we prove, שגם האיש וגם האישה חייבים בכיבוד אב ואם. So it can't be שכל מצוות הבן על האב הם המצוות שהבן עושה לאבא, like כיבוד אב ואם, מורא אב ואם, no. אלא אמר רב יהודה, רב יהודה אומר, האמורה, הכי כאמר, כך צריכים להסביר. כל מצוות הבן, המוטלות על האב, המצוות לבן, בשביל הבן, שמוטל, שנופל על האבא לעשות לבנו, על האבא לעשות בנו, always look at the על, אנשים חייבים, אנשים פטורות. ויש לנו ברייתא שאומר את זה, תנינה לה, למדנו את זה בברייתא. נתנו רבנן שלמדנו בברייתא, האב, רק האב, לא האם, חייב בבנו למולו, לתת לו ברית מילה, לפדות אותו, לעשות פדיון הבן, ללמדו תורה, ללמד אותו תורה שבכתב, תורה שבעל פה, ולהשיאו אישה, ולמצוא לו אישה, כדי שהוא יוכל להתחתן, to get married.
וללמדו אומנות, וללמד אותו איך לעשות כסף, איך לעבוד, איך לעשות אומנות as a craft or an art, איך הוא יכול לעשות כסף. יש אומרים אף להשיטו במים, יש אומרים, יש עוד דעה שאין לנו רק 5 מצוות, לא לפדותו, לא ללמדו תורה, לעשייה ושל ללמדו אומנות, אלא יש גם אף להשיטו במים, מצווה ללמד אותו לשחות, to swim. And Rabbi Yehuda אומר בברייתא, not Rav Yehuda, but Rabbi Yehuda התנא אומר בברייתא, כל שאינו מלמד את בנו אומנות. אם אתה לא מלמד אותו איך לעשות עבודה, מלמדו ליסטות. אז אתה מלמד אותו לגנוב. ליסטות is robbery, thievery. שואל דגמר ליסטות צל כדאי לך, האם באמת אתה חושב שהוא מלמד, האבא מלמד אותו לגנוב? הוא לא לימד אותו לגנוב, הוא לא לימד אותו איך to pick a lock, איך ללכת בצורה, שקט, to sneak into a house, הוא לא לימד אותו את זה, הוא רק לא לימד אותו כלום, הוא לא לימד אותו איך לעבוד. אלא כאילו מלמדו ליסטות, כאילו הוא מלמד אותו איך לגנוב, וכמו שאומר רש"י, שאם הוא לא מלמד אותו לגנוב, אם הוא לא מלמד אותו לעשות עבודה, מה הוא יעשה כשאין לו לחם? מה הוא יעשה? כיוון שאין לו אומנות, כיוון שאין לו סקיל, אין לו קראפט, ויחסר לחמו ולא יהיה לו לחם, אומר רש"י, ילך בפרשת דרכים, הוא ילך בצורה רעה, וילסתם את הבריות, הוא יגנוב מהבריות. That's the Gemara on the first line of the Mishnah. ולמדנו עוד 2 שורות. המשנה בכל מצוות האב על הבן, always look at the על. המצווה הולך על הבן, כמו כיבוד אביהם, כמו מורא אביהם, אחד אנשים ואחד נשים חייבים, כולם חייבים. בכל מצוות תעשה שהזמן גרמה, אם יש מצוות תעשה, אומר רש"י, מה זה זמן גרמה? שהזמן גורם, causes, לשתבוא. הזמן גורם למצווה שיתחיל. That's the definition of מצוות תעשה שהזמן גרמה. הזמן גורם למצווה שיתחיל, we're going to see examples, אנשים חייבים ונשים פטורות. אוקיי, זה סוף העניין, אבל למדנו גם כן, בקשר לזה, את הכלל הזה של ההסבר של מצוות עשה שזמן גרמה. דבר ראשון, אנחנו מדברים רק על מצוות עשה שהם מן התורה, זה דבר ראשון. דבר שני, אנחנו מדברים על מצוות, מה עושה אותם מצוות עשה שהזמן גרמה. אומר רש"י, מה זה מצוות עשה שהזמן גרמה? זה מצוות שהזמן, גורם, כמן למצווה שיבוא. כך מסביר רש"י. הזמן גורם למצווה שמתחיל. מה זה הדין של מצוות עשה שזמן גרמה? אנשים חייבים ונשים פטורות. זה כתוב במשנה כבר. איזה מצוות הם מצוות עשה שזמן גרמה? מצוות שופר, מצוות סוכה, מצוות 4 מינים. שניים אלו הם בסוכות, בט' ו' תשרי, זה הזמן שגורם לזה. שופר זה באלף תשרי, הזמן של אלף תשרי גורם למצווה. And we also said, in one of the classes אמרנו, שזה גם קריאת שמע שבשח בחלב קומך, שזה גם מחייב, זה גם הזמן מחייב אותה. The exceptions, שנשים חייבות, גם במצוות מצה בפסח, וגם בקידוש בשבת. נשים חייבות בהם, וזה הכל מה שצריכים לדעת בשביל הבוחר.